галеус, галеус, тайвец нам скули, того крепти, вами лепс, снауды, тайгулепс, тайцевды гасарепс, сискарепс, омарепс, то что и роды насахи, шмири, пайрарепс, сауру, вами лес, татку, тайгуле, коса крепти, вами лепс, снауды, тайгулепс, так и гарга марреби, татку, барепс, омисли, хокарреби, שרידי פיירארץ, צומי צ'ם מוואלץ לידד, שיר כתבי צומי, כנתמס מוואלץ לידד, כך שיר חוהובי, בלשת סמלת נדני, חאובת דוולת, שמי בוליס סודנד, שני בוליס חלת, ועד חודך איתום, כסבי עד הלכת, פסחני בסרם ממרום, צחלי כדלחת, מגיום סנם גובלי סמס, עמזר וביסקונה, תפסר ציבר גרקצב, תביסו פסמונה, דירה אושי, צמיין, עשה תבונבה, תבונב מהי ציין, תתרמה תבונבה, מגיום גצי גציין, זסו הייצי סחומה, גץ קרבי הצביין, רוגוץ מציחון, עשה שוטט רגד רבי, דם תאודה ברוצה, רוצה בריקד רבי, צ'קרו בן קוצון, צרוצה גולי, גני לבס, גאיר ורבה רוצה, שבקציות, וואלו לבס, וואלו לבס.